שלום חברים, היום אני רוצה לדבר איתכם על מאכלים ומשקאות שצריך להתרחק מהם כמו שמתרחקים מאש. זה פשוט רעל, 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 ומוכרים אותם כאילו זה מוצרי בריאות. אז כל הפירות היבשים, כל הפירות היבשים, אם תאכלו אותם הם יעשו לכם חורים בשיניים. משמש יבש, זיף יבש, כל הפירות היבשים, אפילו חרוב, חרוב ככה כמו שהוא, שלא ייבשו אותו אלא הוא יבש בטבע שלו, יעשה לכם חורים בשיניים מניסיון. אני אומר לכם, אני אכלתי, זה הרחיב לי את החורים שהיו לי. היה לי תקופה שהייתי אוכל משקאות ממותקים, כל הפפסי, שמפסי וקולה ומשקאות ממותקים, והייתי אוכל סוכר ועוגות וזה, נהיה לי חורים בשיניים מהתקופה הזאת. והחורים האלה, באיזשהו שלב שהפסקתי לאכול את המתוקים האלו, את המסוכרים האלו, החורים הפסיקו לגדול לי, אוקיי? והם נשארו איתי שנים, ואפילו שאכלתי פירות שהם לא יבשים, אוקיי? פירות שהם לא יבשים, החורים לא גדלו לי. אבל ברגע שעברתי לאכול פירות יבשים או דברים כאלו כמו שאני מזכיר פה בסרטון, החורים גדלו לי שוב פעם, וזה ממש עניין של יום יומיים, בגלל שאני לא מצחצח שיניים, במיידית ראיתי את ההבדלים האלה ואת השינויים האלה. מי שמצחצח שיניים זה יכול לקחת לו יותר זמן עד שהוא יראה חורים בשיניים, אבל בכל זאת להכניס רעל למשחת שיניים הזאת זה ממש רעל. יש לנו מעלה מערכת כלי דם מתחת ללשון, בלשון עצמה, בחניכיים, יש לנו מעלה כלי דם, וברגע שאתה מצחצח שיניים עם החומרים האלה, הם חודרים לך לבפנים, וזה פשוט רעל, זה נכנס לך לתוך מחזור הדם. אז אני, מאז שהבנתי שזה רעל, אני לא מצחצח שיניים יותר, ואני פשוט מקפיד על תזונה שאין בה סוכר, אוקיי? שיש בה מתיקות טבעית של פירות, רבויי נוזלים, טריים, וזהו, זה מאוד חשוב. משקאות מפוסטרים. מה זה מפוסטר? מפוסטר זה שזה עבר תהליך של חימום ואז קירור, אוקיי? משקאות מפוסטרים זה אומר מיץ תפוזים מפוסטר, מיץ רימונים מפוסטר, מיץ תפוחים מפוסטר, מי קוקוס מפוסטרים. פעם אני הייתי אוכל מי קוקוס, לא ידעתי. כל הדברים האלו הם מגיעים בבקבוקים או בקרטונים או בבקבוקים פלסטיק או בקרטונים, קרטוניות כאלה, בין אם כתוב על זה נקטר ובין אם כתוב על זה משוחזר מפירות או משוחזר מרכז, לא משנה מה כתוב שם, אפילו אם כתוב תפוזים סחוטים טריים, אם זה מפוסטר, אם זה נמכר בבקבוק או בקרטון בסופר, זה מפוסטר. הדברים האלו שוב פעם יעשו לכם חורים בשיניים, אוקיי? המתיקות ברגע שהיא עוברת בישול היא הופכת להיות מסוכנת. בטטה, בטטה חברים, בטטה מתוקה, שמים אותה בתנור או מבשלים אותה בסיר, היא נהיית מסוכנת, עושה חורים בשיניים. אוקיי, כל הדברים האלו, אני מקווה שתזכרו אותם, העיקרון שלהם זה או פירות יבשים או פירות מבושלים, או יבש או מבושל, או מחומם, אפילו אם זה בתנור והוא לא מבושל, פשוט מאוד להתרחק מהדברים האלו, זה מסוכן, זה אוכל את השיניים. לימון אוכל את השיניים, פלפל חריף חברים, כל מה שהוא חריף הוא פשוט מאוד הורג את האוכלוסייה שיש לנו במעיים. במעיים שלנו אמור להיות אוכלוסייה של תולעים וכל מיני דברים כאלו שמעכלים את הצואה ומפרישים הפרשות שאמורים לספק אחר כך במעיים שוב פעם. אז פלפל חריף ממש אסון. אם תיקחו פלפל חריף ותמרחו אותו פה על האור שלכם מבחוץ, לא כאן, זה פשוט יכאב לכם. פלפל חריף זה פשוט כואב, זה לא טעם, זה פשוט כאב. אז להתרחק מזה כמו שמתרחקים מאש. ופירות מרים, אם זה מר, זה פשוט לא טעים לנו. אז יש או שהטעם לא טעים, חמוץ, מר וחריף, או שהטעם לא טעים, או שמדובר בפרי מבושל או בפרי יבש, בין אם הטבע שלו יבש ובין אם הוא יובש לאחר מכן, להתרחק מהדברים האלו. וכשאני אומר פירות שהם לא טעימים לנו, אני מתכוון בטבע שלנו. קחו תינוק, תביאו לו פלפל חריף, תביאו לו לימון, תביאו לו משהו מר, הוא יעשה פרצופים, לא טעים לו. אוקיי, אפשר להרוס את הטבע שלנו, אפשר להתרגל לטעמים חמוץ, מר וחריף, אבל זה לא משנה את המהות. המהות היא שהטעמים האלו הם לא מתאימים לנו. אוקיי? לסבא של אבא שלי מספרים שבגיל 100
צמחו לו שיניים חדשות, אבל הוא לא עשה טיפולי שורש. מי שעושה טיפולי שורש שחופרים לו בחניכיים, חופרים לו בעצמות, זה כבר, אני לא יודע אם יצמח לו שיניים חדשות בגיל 100. אל תשכחו לעשות לייק. זהו חברים, עד כאן להיום, נתראה בפעם הבאה. יאללה ביי. דרך חיים ללמוד מהטבע. בערוץ הזמני שלנו אנחנו עוסקים בכל מיני תחומים מעניינים. נציג כאן תופעות טבע מאלפות, ונדבר כאן על ראיית עולם שמעניקה משמעות לחיים ותקווה לעתיד טוב יותר. נדבר על קבלה חושית, זוגיות, השקפת עולם, אלוהים, טבע, נפש, נשמה, עומק ושימת לב, מדריכים לחיים, ובינתיים גם טכנולוגיה מטורפת שנמצאת בשימוש כיום. למעשה נדבר כאן על כל מה שצריך לדעת בשביל ליצור עתיד טוב, משמעותי ומעניין יותר. אז אם גם אתם מעוניינים בתכנים מהסוג הזה, אתם מוזמנים להירשם בערוץ וללחוץ על הפעמון כדי לקבל עדכון על כל סרטון חדש שיעלה. דרך חיים ללמוד מהטבע, בעתיד טוב יותר. ופתחנו ביוטיוב גם ערוץ בשפה האנגלית אם יותר נוח לכם.